הטלפון באמצע הלילה זה בדרך כלל ממנו ותמיד זה קורה באמצע הלילה דרך אגב אפשר אפשר קורה אני מותר לי להגיד אתה יודע מי ירים את שואלים אתם זוכרים מי ירים את הטלפון באמצע הלילה זה באמת קורה באמצע הלילה וזה טלפון אדום אבל בצד השני ישנו יוחנן וזה תמיד תמציתי בהיר והפעולה היא תמיד אחראית וכשהיינו גם ברגע הקשה הזה של חילוץ אנשינו בקהיר ופשוט מי שהיה לידי ומי שיכולתי תמיד לסמוך עליו זה יוחנן. מצאתי את עצמי לא פעם יושב איתך ראש הממשלה פה בחדר הזה בארבע עיניים על נושאים כבדי משקל, שאלות לא פשוטות שנדרשות להם תשובות. מכובדיי, כאשר יושבים עם ראש ממשלה המיוחד והמייחד הוא שזו הצומת האחרונה. כולנו מוצאים את עצמנו דנים בנושאים כבדים, מתלבטים בין המצוי לרצוי, בין הרצוי למושלם, בדיונים עם עצמנו במערכות השונות. אנחנו יכולים להגיד לא יכול להיות שלא ייתכן ש. בסוף אבל אנחנו יודעים להסתכל לחדר הסמוך לפנות לעצה לעמיתים, לממונים. פה, בחדר הזה, ראש הממשלה צריך לקבל החלטות. כשהוא מחפש, מאחוריו יש קיר ומעליו אבינו שבשמיים. ראש ממשלה צריך לנהל ולנהג בין משוואות לא פתורות. ובסוף, פה מתקבלות ההחלטות.